ברוכים הבאים למשחק טריוויה, מבית חוויה בקליק. על מנת להתחבר למשחק, יש לחייג למספר הטלפון 03-30-64-361 ולהקיש את קוד המשחק המופיע בראש המסך. שימו לב, במקרה של ניתוק ניתן תמיד לחזור ולחייג למספר הטלפון ולהקיש את הקוד. כמה הוראות לפני שמתחילים. אפשר לבחור את התשובה אך ורק כשהטיימר נפתח. לחיצה קודם לכן לא תיקלט וחבם. בתחתית המסך יופיע לאחר כל שאלה את 5 הראשונים שענו נכון והכי מהר על השאלה הנוכחית. אי אפשר לשנות את הבחירה אחרי ההצבעה. לחשוב לפני שעונים. המערכת מחלקת נקודות על כל תשובה נכונה, אך קדימות הזוכים היא גם לפי המהירות של עניית התשובה. הזדרזו לענות. בהנאה.